הולכת, אני רוצה לעשות איתכם סטורי קטן. איפה הטלפון שלי? שלי פה? זה ישר לצי. איזה שיר אתם רוצים? איזה שיר אתם רוצים שנשיר? ריו! אני אסובב עליכם את המצלמה ואתם תצרכו הכי חזק שאתם יכולים, סבבה? יאללה. רגע. אז אני פה ביוקנעם ויש לי פה כמה חברים שרוצים להגיד לכם שלום, אז תעשו רעש!